בשבוע שעבר התחלנו בעניין של העבודה של ספירת העומר, של ימי העומר, וקצת איזושהי הבהרה כללית לגבי זה, כי יש בזה יסוד מאוד מאוד גדול. לרבנו הארי, ויותר באריכות, אחד מגדולי המקובלים בדורות שאחרי רבנו הארי, הרשש, כותב שיש מושג כזה בקבלה שנקרא פרצוף הזמנים. זה השפעות מיוחדות שנעשות בזמנים מיוחדים. בעיקר זה בשבתות ובחגים ובמועדים. גם ימי העומר זה גם חלק מהמהלך הזה שנקרא פרצוף הזמנים. ואז מושפע השפעה מיוחדת לעולם, שלא כסדר הרגיל. המסבירים המקובלים שההשפעות האלה הם לא רק לזמנם. הם שורש למעשה לעבודה שלנו כל החיים, כל השנה. רק הם נותנים לנו סיוע, הזמנים המיוחדים האלה, זה נותן לנו סיוע לכל השנה, לכל החיים שלנו. אחד הזמנים המיוחדים, ואולי החשובים, מהחשובים ביותר זה העניין של ימי העומר. מדוע? כי אף פי שאנחנו לא מרגישים את זה, אבל בעצם נעשה פה הכנה לכל עבודת התשובה שלנו, כל השנה וכל החיים, בימי העומר. וכל שבוע, כמו שכתוב בסידורים, יש ספירה. שבוע הראשון, זה שבעה שבועות, כי זה 49 ימים. בשבוע הראשון יש את החסד, אז אור מיוחד של תיקון ועבודת החסד יורד לעולם. אחר כך הגבורה, התפארת, ובאמת, מהשבועות החשובים ביותר זה דווקא סוף הספירה. שבוע שעבר דיברנו על השבוע שנקרא השבוע של ההוד. שרבי שמעון למעשה מסייע לנו מאוד לתקן את העניין של השבוע של ההוד, וההוד יש לו חשיבות גדולה מאוד. וכמו שנגיד במשפט אחד, מה שדיברנו שבוע שעבר, זה העניין להפוך דבה להוד. ודבה זה המצב שאנחנו מתמרמרים. לא טוב לנו. לא טוב לנו עם הפרנסה, עם הבית, עם האישה, עם הילדים, עם ההורים, גם פוטין לא בסדר. ברוך השם, יש בכדור הארץ מספיק אנשים לבוא להתלונן עליהם. לא צריך על כולם בבת אחת. יש כאלה שלקחו את כל כדור הארץ ומתלונים על כל כדור הארץ, אבל אנחנו מסתפקים בדרך כלל באחוזים מסוימים. וההנהגה בעצם, השורש הפנימי, זה בעצם, יש בתוך הלב שלנו, יש איזו טענה לקדוש ברוך הוא. אבא שבשמיים, אני הייתי משנה קצת כמה דברים, כמה נתונים בסיסיים הייתי משנה בסדר ההנהגה. כל העבודה של ההוד זה להפוך את ההתמרמרות הזאת ולהבין ולראות, ואם זוכים להרגיש את זה, זה השלמות, זה טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. לראות שהכל זה חסדים. גם מה שנראה בעינינו, לא תמיד הכי מסודר והכי טוב לנו והכי נוח לנו, אז בפנימיות זה גוף התיקון שלנו. אבל אנחנו לא רואים את זה, אז צריך לדעת כלל גדול, אנחנו לא אמורים לדעת את הכל. ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו שלא, לא הכל נדע ולא הכל נבין. אבל הכל שאנחנו לא מבינים ואנחנו לא יודעים, אז צריך לדעת שיש בזה, יש בזה סודות, יש בזה פנימיות, דברים נסתרים, אבל ודאי, כמו שרבי עקיבא, הלך ו-22 שנה, הלך ולמד, מה הוא למד? הוא למד של, הוא היה תלמיד של נחום איש גמזו. אתם יודעים איך הוא הגיע לנחום איש גמזו? זה גם כן סיפור פילי לראות איך הכל לטובה. הכל לטובה. רבי עקיבא, הוא א' ב' הוא לא ידע. את האותיות א' ב' הוא לא ידע. הוא היה בור ועם הארץ, אבל לא, מלא שהוא היה בור ועם הארץ. הוא היה סונט תלמידי חכמים. הוא מאוד וזה הגמרא במסרת פסחים אומרת, שרבי עקיבא אומר, לפני שהתחלתי ללמוד תורה, הייתי אומר, מי תן לי תלמיד חכם ונשכנו כמו חמור. שאלו אותו, למה אתה אומר כמו חמור, לא כמו כלב? הוא אומר, כלב לא שובר עצם, אני רציתי לשבור עצמות שלהם. זאת אומרת, היה לו כזה שנאה. ומה קרה? הוא היה אחראי על הצון של היהודי, היה מהשלושה ארבעה עשירים במדינה באותה תקופה, כלב סבוע. למה קראו לו כלב סבוע? כל מי שייחס לבית שלו רעב ככלב יוצא סבע, לכן קראו לו כלב סבוע. ולכלב סבוע הייתה בת רחל, ורחל ראתה את רבי עקיבא, וזה יותר נראה באמת מה היא ראתה, מה היא ראתה בו. זה לא, היא לא הייתה אישה של שקר החן ומשהו מצא חן בעיניו בו, היא ראתה משהו, והיא שמה לב לזה. יום אחד
היה מאורע גדול אז בעם ישראל, גדול הדור נפטר, היה רבן יוחנן בן זכאי, הוא נפטר רבן יוחנן בן זכאי, ורחל יצאה מהבית שלה, זה היה להם בית גדול עם שדות, אז היא תהילה שם, פתאום היא רואה את רבי עקיבא יושב עם הצון ומחלל חליל, לא אכפת לו בכלל. אמר לה, תגיד, מה, גדול הדור נפטר, אתה לא, זה, מה, אתה אפילו לא הולך להלוויה, אתה לא משתתף בצער של עם ישראל? אמר לה רבי עקיבא, מה הוא נתן לי? רק הם מבזים אותנו, אני עם הארץ, רק מבזים אותנו תלמידי חכמים. אז היא אמרה לו, אתה חושב שמבזים אותך, פשוט לא למדת תורה, אז אתה לא מבין. הוא אמר לה, אני מבין טוב מאוד, הם מבזים אותנו, לא רצה להקשיב לה, שלח אותה. אבל אחר כך הוא סיפר שאיזה משהו בלב נכנס, פגשה אותו עוד פעם, אחרי כמה ימים פגשה אותו עוד פעם, אמרה לו, תגיד, אתה לא מתבייש, אתה לא יודע שום דבר, אתה לא יודע לקרוא וכתוב, אתה לא יודע שהקדוש ברוך הוא נותן לעם ישראל תורה, אם תלמד תורה אתה תבין. הוא אמר לה, שטויות במיץ עגבניות, דחה אותה. אבל אחר כך הוא סיפר, בכל אופן, כל פעם זה טפטף לו בלב, וככה מדי פעם בפעם היא הייתה עוקצת אותו ומגניטה אותו, עד שאחרי כמה פעמים היא אמרה לו, תשמע, אני מוכנה לעשות איתך הסכם, אם אתה הולך ללמוד תורה אני מוכנה להתחתן איתך. איך חשב רבי עקיבא? זה עסקה טובה, זה יש על מה לדבר. באמת הדברים קצת התחילו להיכנס לו ללב. צריך לדעת, הם היו מאוד מאוד צנועים, זה באמת היא עשתה דבר יוצא דופן. אבל למה היא עשתה את הדבר היוצא דופן? זה באמת צריך להבין, היא לא הייתה חס ושלום קלה דעת רחל. אז הוא אמר לה, בסדר, אבל היה בן 40 כבר, רבי עקיבא היה בן 40, זה פלא גדול, היה בן 40. הוא אמר לה, איפה אני אלך ללמוד תורה? מי יסכים ללמד אותי? היא אמר לה, בסדר, אני אחפש לך רבה. היא הלכה למקום שנקרא גמזו, והיה שם רב אחד, קראו לו נחומיש גמזו. אמר לו, כבוד הרב, והוא הכיר אותה, כי הייתה משפחה מאוד עשירה, הם החזיקו כמעט את כל עם ישראל, לא רק את התורה בעם ישראל, את כל עם ישראל הם החזיקו. הוא אמר לה, נחומיש גמזו, היא אמרה לה, נחומיש גמזו, יש לי בקשה אליך. הוא אמר לה, מה? אמר לה, יש בחור, אני רוצה שהוא יבוא ללמוד אצלך תורה, אבל הוא לא יודע כלום. הוא אמר, בסדר, אני מוכן. והיא באה אל רבי עקיבא, היא אמרה לו, לך ללמוד אצל נחומיש גמזו, אני מוכנה להתחתן איתך. זה הלך אליו, אתם יודעים כמה זמן הוא היה שם? 22 שנה היה אצל נחומיש גמזו, לא עזב אותו 22 שנה, לא עזב את נחומיש גמזו רבי עקיבא. אז הוא למד גמזו לטובה, זה ממנו הוא למד את נחומיש גמזו. למה קראו לו נחומיש גמזו? שהיה תמיד אומר גמזו לטובה. ורבי עקיבא אמר, כל מן דוד רחמנא לטב אביד, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לטובה. טוב, הם התחתנו. שהאבא של רחל, כלבה סבוע, שמע, אמר לה, מה את מטורפת? בסדר, הוא בחור באמת לא מקולקל, הוא לא שבבניק, אבל מה לך ולבור ולעם הארץ הזה? את כל גדולי הדור, כל החכמים של הדור נמצאים אצלנו בבית ורוצים להתחתן איתך. היא הייתה ידועה כבחורה מאוד מאוד טובה, כל החכמים רוצים שתתחתני עם הבן שלהם, עם גדול הדור הבא, מה לך לקחת אותו? היא אמרה לו, אבא, אני יודעת שאני צריכה להתחתן איתו. אמר לי, אם את יודעת את זה, תצאי מהבית, נישל אותה מכל הנכסים, מכל, לא היה מוכן לתת לה שקל אחד, זרק אותה מהבית. רבי עקיבא ורחל חיו, אתם יודעים איך הם חיו? היום אנחנו מתלוננים קצת לפעמים על הפרנסה, מזרון לישון לא היה להם, היו ישנים על קש, ולא היה להם כפשוטו מה לאכול לרבי עקיבא ורחל. אז כשהוא התחיל להתקדם אצל נחומיש גמזו בלימוד, ואז פתאום התעורר הנשמה האלוקית שבתוכו, אז רחל אמר לה, רחל, אני רוצה ללמוד. היא אמרה לו, עקיבא, 12 שנה אתה הולך עכשיו ללמוד, אל תבוא הביתה, אני לא רוצה לראות אותך בבית, 12 שנה, אם אתה בא הביתה אני זורקת אותך עם התתה. אז הלך 12 שנה, אחרי 12 שנה הוא עמד בהסכם, היא אמרה לו 12 שנה. הוא בא הביתה, הוא רצה לראות מה מתנהל, וכבר היה להם ילדים, היא גידלה לבד את הילדים, הכל, בעניות מאוד גדולה. כשהוא בא הביתה הוא אמר, לא ייכנס בבת אחת, אני אבהיל אותה. אז הוא הקשיב בחלון, מה קורה בבית? מה הוא שומע? שהשכנה אומרת לרחל, תראי איזה, מה עשית בחיים שלך? את כמו אלמנה, את כמו גרושה, את חיה לבד, ואיפה בעלך? אז היא אמרה לה, אמרתי לו ללכת ללמוד תורה, ואם הוא היה שומע לי, הייתי אומרת לו ללכת לעוד 12 שנה.
רבי עקיבא לא התבלבל, הסתובב, לא תכנס הביתה, הסתובב, הלך לעוד 12 שנה. אחרי זה שהוא חזר, הוא כבר היה גדול הדור. זה כבר היה, הוא כבר היה ראש חכמי ישראל. אחרי 24 שנים, הוא כבר היה ראש חכמי ישראל. זה רבי עקיבא. בכתוב, ראיתי מדרש, עובד דבר נפלא. לרחל יש מעלה למעלה שמעט מאוד נשים בהיסטוריה יש להם. בגלל שהיא נתנה לו ככה ללמוד תורה. כי כל התורה של עם ישראל זה מרבי עקיבא. הוא למעשה, הגמרא בסנהדרין אומרת, כל התורה, כל התורה שבעל פה, הגמרא, המשנה, המדרש, הזוהר, הברייתות, המדרשים, הכל זה מרבי עקיבא. מתו הרי בימי העומר כל התלמידים, והגמרא אומרת, 24 אלף תלמידים כבר היו לו, ומתו כל ה-24 אלף, מה עשה רבי עקיבא? הרי מה זה התחזקות? של אחרי כזה אסון ירד לרבותינו שבדרום, היו 5 תלמידים לרבי עקיבא, נשארו מ-24 אלף תלמידים, נשארו לו 5 תלמידים. מי זה היו ה-5 תלמידים האלה? רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יוסי ורבי אלעזר, רבי אלעזר בן ערך. הם היו בן שמוע, סליחה, רבי אלעזר בן שמוע. הם היו 5 תלמידים שנשארו לרבי עקיבא. אומרת הגמרא במסנהדרין, ולימד אותם את כל התורה, כל התורה שבעל פה שיש לעם ישראל זה מ5 תלמידים האלה. זה מ5 כל המשניות, כל הגמרות, מה שישר לעם ישראל זה מ5 תלמידים האלה שקיבלו מרבי עקיבא. נתבונן באיזושהי נקודה מאוד עמוקה בזה. כשרחל ראתה את רבי עקיבא, רואה צון שלא יודע א' ב'. מה היא ראתה בעצם? פה לומדים פה לימוד מאוד גדול. לכל אדם יש נשמה אלוקית. חלק אלוקה ממעל, יהודי. לכל היהודי יש נשמה חלק. אבל כשהנשמה באה לעולם, היא בהכרח מתעטפת במלבושים שבכלל שונים מאוד מאוד מהמהות של הנשמה. ואנחנו, שאנחנו מכירים את עצמנו, מה אנחנו מכירים בעצמנו? או אחרים מכירים בנו? את מה מכירים? את הנשמה? לא מכירים את הנשמה. מכירים את המלבושים. אנחנו מייחסים לעצמנו שאנחנו המלבושים של הנשמה, שזה בעצם המקום שבו אותו צריך תקן. אנחנו חושבים ששם אנחנו. אני חושב, אם אדם יש לו מידת הכעס, אז הוא אומר, אני כעסן, אני אוהב כבוד, כל אחד איפה שהוא מסתובב, אחד אוהב בילויים, לא משנה, כל אחד משהו. זה לא הנשמה שלנו, זה החיצוניות, זה מלבושים על הנשמה. מה העבודה שלנו כל החיים? להגיע אל הנשמה, לגלות את הנשמה. רחל ראתה מלבושים של עם הארץ, לא יודע א' ב', בגיל 40, לשונא תלמידי חכמים. מה היא ראתה? היא ראתה שזה גדול החכמים שצריך להיות בעם ישראל. זה מה זה פנימיות וחיצוניות, כמה יש ניגוד בין הפנימיות לבין החיצוניות. אז מרבי עקיבא למעשה יצא כל התורה לעם ישראל. והעבודה של ימי העומר, שזה בעצם העבודה של התשובה, הפנימיות של העבודה של התשובה, זה שאנחנו נזכה להכיר את עצמנו ולהאיר את הנקודה הזאת בתוכנו. זה התכלית. ובאמת זה פלא גדול שהקדוש ברוך הוא מלביש לנשמות מאוד מאוד גבוהות מלבושים הכי סותרים. זאת אומרת, מצד אחד, אף אחד, לכן אסור לבוז לאף אדם, אל תהיה בז לאף אדם, אתה לא יודע באמת מי זה. אתה יכול לראות בן אדם בולבל, מסתובב, לא יודע בכלל מה נעשה איתו, אתה לא יכול בכלל לדעת מי הוא באמת. יכול להיות שעוד מעט אתה תראה שזה הצדיק הכי גדול בדור, גדול הדור, אי אפשר לדעת, כמו שהיה אצל רבי עקיבא. זה הנקודה הזאת, זה העבודה של ימי העומר, זה בעצם עבודת התשובה. עבודת התשובה זה איך אנחנו מגיעים לנשמה האלוקית שבקרבנו ואנחנו מאירים אותה, מגלים אותה. זה לא רק לדעת שכלית, זה שיאיר לנו את זה בלב. זה למעשה התכלית של העבודה שלנו בעולם הזה. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה מדברו. הדבר הראשון שקיבל, שדיברנו שבוע שעבר, אחד היסודות הגדולים זה להפוך דבר להוד. זה מה שרבי עקיבא למד אצל נחום איש גמזו, זה כל מן דעביד רחמנא לטב, ללמוד להסתכל כמה בעצם גם מה שלא נראה לנו נעים ולא תמיד נוח לנו, בעצם זה הכל לטובתנו. כי אנחנו בדרך כלל נוהגים להבין מה שנעים הוא טוב. יש, החידוש הוא שגם לפעמים יש דברים שהם לא נעימים והם טובים, ואפילו ירידות רוחניות וכן הלאה. אז כל זה בחינת ההוד.
מהעוד, אנחנו מגיעים לשבוע עכשיו שאנחנו נמצאים, זה נקרא היסוד. מה העבודה שלנו בעניין של היסוד? כמו שהזכרנו הרבה פעמים, שהעניין של היסוד, זה, בכללות, היסוד זה, כתוב בכל הספרים הקדושים, זה העניין של תיקון הברית, זה העניין של קדושה. ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, ולשמור על הגדרים. זה נכון, אבל זה לא הפנימיות והעומק של עניין היסוד. הפנימיות והעומק של היסוד, זה על פי מה שיסוד שאמרנו הרבה פעמים, שהמהות הפנימית של הנשמה, של האדם, זה שהאדם מחפש חיות ותענוג. לא נברא האדם אלא להתענג על זיו השכינה, הרמח"ל אומר. מחר זה היום הפטירה שלו, היורצת של ה... היום היורצת של הרמח"ל. אז הוא כותב בתחילת הספר מסילת ישרים, כל המהות הפנימית שלנו, אנחנו מחפשים תענוגים. בהכרח אנחנו מחפשים תענוגים. הסיבה העמוקה היא, כי באנו מעולם של תענוגים גדולים מאוד. עכשיו, ברגע שבאנו לעולם הזה, אז אנחנו הפסדנו בעצם את התענוגים העליונים. לכן האדם עובר הרבה צער בעולם הזה. כי הנשמה, אנחנו לא, במודעות, בתודעה שלנו, אנחנו לא זוכרים את זה, אבל הנשמה שלנו יודעת את זה. שבאנו ממקום של תענוגים מאוד גדולים, לכן כשאדם, ברגע שאדם מגיע לעולם, התינוק, איך שהוא יוצא לעולם, הוא בוכה. למה הוא בוכה? הוא מבין לאן הוא הגיע. הוא מבין שהוא הולך לעבור פה סרט. לכן הוא בוכה מהתינוק. אבל הוא באמת, בעומק של הדבר, כל נשמה יהודית, לפני שהיא באה לעולם, וגם משנים קדמוניות, או אפילו לפני בריאת העולם, כתוב בספרי המקובלים, היינו בתענוגים מאוד מאוד גדולים, מאוד גבוהים. אנחנו תמיד מתגעגעים אליהם. אנחנו מתגעגעים לתענוגים האלה. ובאמת, כל הבחירה, השורש של הבחירה והעבודה שלנו בעולם הזה, זה בעצם מאיפה להמשיך את התענוגים. כי יש סדר שלם של עולמות, ספירות, השפעות, השתלשלויות, שאנחנו יכולים לקבל את זה מצד הקדושה. מצד שני, יש גם, זה לעומת זה עשה אלוקים, לקבל את זה מהצד השני. כי בשביל, זה למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה כך? למעשה, כל זה יסוד הבחירה. זה הכל זה בשביל הבחירה, כי הקדוש ברוך הוא רצה את העבודה שלנו בעולם הזה. לכן יצר את השתי בחינות האלה, שכל ההתמודדות שלנו למעשה זה בשתי נקודות האלה. זה בנקודה הזאת. מאיפה אנחנו ממשיכים את החיות? כי אדם לא יכול לחיות באופק הזה שהוא לא מחפש ופועל להמשיך על עצמו חיות. אחרת אנחנו יכולים להתאבד, אדם יכול להשתגע. אדם לא יכול לחיות בחלל ריק. לכן יהודי, לא רק יהודי, רק אצל עם ישראל, זה הרבה יותר בעוצמה מאשר אצל אחרים. למה? כי השורש שלנו הוא כל כך עוצמתי, הוא כל כך גבוה, לכן אנחנו בוערים אל הקדוש ברוך הוא בבחינה הזאת. זה להפוך את זה אש פנימית שיש בתוכנו. יהודי יש לו אש, השורש שלנו זה אש. ראיתי שכתוב שרבי שמעון בר יוחאי פעם אמר לרבי אלעזר, לך תקבל ברכה. היו שתי חכמים, אז הוא אמר להם, רבי שמעון אמר לרבי אלעזר, למה לקבל מהם ברכה? הוא אמר, כי הם אנשי צורה. אז מסבירים, מה הכוונה אנשי צורה? יש חומר ויש צורה. צורה זה מרמז על הנשמה. הם כבר הפכו את החומר, את החומריות של העולם הזה, הם הפכו לצורה. אז מובא במפרשים שצורה זה בדיוק גימטריה אש. שזוכים לאש הפנימית, זה לבאור לשם, זה החיות והתענוג. אבל עכשיו יש לנו בחירה, עבודה מאוד גדולה, בפרט בדור שלנו, שיש מצד אחד הרבה פעמים הסתרה גדולה, מצד שני, היצר הרע פתח את כל היריד שלו, לכן אנחנו בהתמודדות מאוד גדולה בנקודה של היסוד. כל הבניין של האדם, לכן זה נקרא יסוד, כי הכל עומד על הבניין הזה, לאיפה בעצם אנחנו משתוקקים? מאיפה אנחנו רוצים לקבל חיות? האם מהצד ימין או מצד שמאל? זה לעומת זה עשה אלוקים. מאיפה אנחנו מקבלים את החיות? מה העבודה שלנו בנקודת היסוד? מה בעצם אנחנו יכולים לעשות? מה אנחנו צריכים לעשות בשבוע הזה? זה כל החיים, אבל בפרט בשבוע הזה. מה העבודה שלנו? העבודה שלנו זה קודם כל לדעת ולהבין במחשבה, ולהתבונן בזה, אין חיות אמיתית
שבעצם זה בנייה וזה הולך איתנו לנתח הנצחים, אלא השם לבדו. כל שאר הפיתויים הם, יש בהם סוכריה, וזה מה זה סוכריה? עם קצת דבש, עם הרבה רעל בפנים. זה הבחינה החיות שמקבלים מהצד השני. אנחנו צריכים לדעת, לפני שאנחנו מאירים את זה ללב, זה צריך להתברר ולהתעמת במחשבה שלנו, שבמחשבה שלנו נדע, יכול להיות שאנחנו עכשיו ברור לנו שבאמת אין עוד מלבדו והוא כל החיות, ויכול להיות שעוד רוב השעה אנחנו ניפול באיזה שטות. זה לא מה שאנחנו לא ניפול באיזה שטות. אבל גם כשניפול, נעמת לעצמנו כל פעם את הנקודה הזאת. היצר הוא לא, הוא לא מתייאש. זה, אני אמרתי לפני, דיברנו על זה, שיש באחד השכונות פה, יש מכון כושר, הוא למד שיטת אגרוף תאילנדית. אז אמרתי את זה אתמול למישהו. אמר לי, זה נכון, ואמר לי, אני אספר לך עוד דבר. הוא גם לומד עכשיו באוניברסיטה שיטות פילוסופיות חדשות לבלבל אותנו. או שהוא מרביץ לנו או שהוא בלבל אותנו. תלוי באיזה כיוון הוא רואה איזה את רצון. אז המלחמה היא מלחמה. אבל התחלת כל העבודה של היסוד זה קודם כל שנבין בדעתנו, נבין בדעתנו באמת טוב אמיתי יש רק עם הקדוש ברוך הוא. כל השאר זה איסורים. אפילו שאדם יקבל חיות משם, אבל הוא יצטרך שלם על זה. זה באיסורי נפש, איסורי גוף, לא משנה. וגם זה לא, זה גם לא תענוגים, זה לא חיות שבונה את האדם, זה חיות שהורסת את האדם. זה יסוד מאוד גדול. כשאדם מקבל את החיות, את התענוג מהקדושה, הוא כל הזמן רק הולך ונבנה. ברגע שהוא מקבל מהצד השני, בהכרח הוא הולך ונהרס, גם אם הוא לא רואה את זה. זה יבוא עוד חודש, עוד שנה, עוד 10 שנים, אבל זה בהכרח יבוא. אין בנייה, הוא לא אוהב אותנו, הסמך מהם. כשהוא נותן לנו תענוגים, הוא לא אוהב אותנו, הוא שונא אותנו. צריך לדעת. על כל פנים, בסדר, אולי לא צריך להגיד שהוא שונא אותנו. מה? הנפש של האדם, יש הרבה להעריך בזה. השאלה הייתה, מה הכוונה חיות שבונה אותנו? אני חושב שכולם ישמעו, מה זה חיות שבונה אותנו? כי זו נקודה עמוקה, הנקודה הזאת. באמת יש בזה עומק בתוך עומק להתבונן בזה. אבל אנחנו נגדיר את זה בצורה הפשוטה. בלב שלנו, בנפש שלנו, יש טוב ויש גם רע. סיגים, פסולת. כשאנחנו מקבלים את החיות, עכשיו, הסיגים, הם באמת, באמת לאמיתה, הם מאוד מצערים את האדם. רבנו אומר שאין איסורים כאיסורי התאוות והמידות. וזה מעניין, ראיתי גם רבנו, זה לשון בשאר הכוונות של רבנו ארי, שכותב שזה הצער הכי גדול לנשמה יהודית, זה תאוות ומידות לא טובות. אז באמת אנחנו רוצים להוציא את זה החוצה מאיתנו, את כל השיגים האלה, זה כמו קוצים בתוך הנשמה. וברגע שאדם זוכה להוציא את השיגים האלה החוצה, לעשה, הוא בגן עדן. הוא יכול להיות פה והוא יכול להיות פה, הוא כבר בגן עדן. כי זה נועם השם, זה תענוג מאוד גדול. כשאדם מקבל את החיות מהתורה, מהקדושה, אז לאט לאט בעצם הוא מוציא את השיגים האלה החוצה. זה לא עבודה קלה, זה לא לוקח גם לא חודש ולא שנה, זה לוקח הרבה זמן, אבל לאט לאט אדם מוציא את השיגים. אפילו שאם הוא לא רואה, אדם מתפלל, אדם לומד, אדם נותן צדקה, אדם עושה מצווה, בכל דבר, כל פעולה כזאת מוציאים את השיגים החוצה. אנחנו מרחיקים את השיגים איתנו. ואז הנפש שלנו נבנית, היא חוזרת בעצם למקום הנכון שלה, שהיא נקייה לגמרי. מצד שני, כשמקבלים חיות מהצד השני, הפוך, הנפש רק מתמלאת עוד ועוד בשיגים. אז היא בעצם, לכן אדם שחי בתאוות הוא באמת הכי מסכן בעולם, הוא בא לסורים עצום. רק מה? הוא כל הזמן משיח את דעתו בעוד איזה תאווה. אפשר לראות את זה, אבל הדור שלנו זה ממש רואים, זה ממש רחמנות. מי שלא יודע את הנקודה הזאת, רחמנות. רואים שאיך אנשים רק הולכים ומשתגעים. רואים למשל בסמים. אדם, היום זה הסמים, זה כבר התמכרות יחסית קלה לעומת מה שקורה בהתמכרויות. אבל אפשר לראות את זה מדוגמה. אדם לקח זה כדי להרגיש איזו חוויה, חיות, והרגיש. יש בזה ניצוץ, אז הוא הרגיש את זה. אחרי
הוא אמר, תאמורו כי טוב הסם, אז הוא לקח עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. אחרי שבוע, שבועיים, מה קורה? גג, לכל יותר חודש, מה קרה? מה? זה כבר לא אותו דבר. עכשיו... אתה עבוד ומתחיל להכות לך. ולמה? למה? כי השיגים הולכים ומתעצמים בתוך האדם. עכשיו הוא עכשיו יצטרך מנה כפולה, או שיגעון כפול, לעלות לעולמות חדשים של הזיות ודמיונות. מדוע? כי כשאדם עוסק בדבר שבקדושה, בקודש, השיגים ממילא הולכים ומתבררים, יוצאים החוצה. ואילו ברגע שאדם הולך לקבל את החיות מהצד השני, הם רק הולכים ומתעצמים בתוך האדם. זה הנקודה של הנקודה של הבנייה. ובאמת, זה נקודה אחת. נקודה נוספת, כשאדם מקבל חיות, זה, פה אנחנו קצת צריכים אמונה, כי זה קצת רחוק מאיתנו, בפרט בדור שלנו. אבל כשאדם תואם ניצוץ של תענוג רוחני אלוקי, זה לא פי מיליון מתענוגי העולם הזה. זה פי אין סוף מתענוגי העולם הזה. מה הכוונה? מה זה? למה אנחנו אומרים דווקא את המושג הזה פי אין סוף? כי באמת המושג פי אין סוף, המשמעות שלו, שאין שום בסיס להשוואה. אם אתה תגיד פי מיליארד, אם נגיד פי מיליארד, זה מאותו מהות של תענוג, רק זה גדול ממנו במיליארד. אבל זה עדיין מאותו מהות. פה זה בכלל מהות אחרת שאנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים את גודל החיבור של הנשמה בתענוג האלוקי. כי אם היינו יודעים, לא היה לנו בחירה. אף יהודי לא היה זה. היינו כל היום רוקדים ורצים אחרי מצוות בלי לראות שום דבר. אם היינו, אנחנו צריכים שנייה אחת להרגיש את זה, כל החיים, 120 שנה, אדם רק רץ אחרי תורה ומצוות ומעשים טובים, שחווים את החוויה הזאת. אבל בהסתרה של העולם שאנחנו לא חווים את החוויה, כי אחרת אין בחירה. אם היינו חווים את זה, זה לא הייתה בחירה. ודאי שכל העולם היה רודף אחרי הקדוש ברוך הוא. כמו שיהיה, בעזרת השם, בקרוב בביאת משיח צדקנו. העבודה הראשונה של היסוד, העבודה הראשונה של היסוד זה, קודם כל שיתברר בדעתנו, במחשבה, בהבנה שלנו, שהטוב היחידי האמיתי שיהיה זה להיות עם הקדוש ברוך הוא. זה היסוד הראשון, למעשה בעבודת היסוד, לדעת את הנקודה הזאת. לאחר מכן, להגיד את זה בשפתיים. זאת אומרת, מדי פעם בפעם, לא בלחץ, אבל פעם, פעמיים, שלוש ביום, השם, רק טוב זה רק להיות איתך. לעשות גילוי דעת. עכשיו, הגילוי דעת הזה הוא מאוד מאוד פועל. לאף על פי ששנייה... פחות משנייה אחרי זה, אדם בכלל שוכח שהוא אמר את זה. לא משנה. הדברים פועלים. הדיבור הוא פועל. הדיבור הוא מאוד מאוד פועל. ראיתי לשון מיוחדת בספר החינוך. הספר החינוך אומר, במה אדם ניכר שהוא מהעליונים, הכל זה גשמיות, אוכלים, כמו חיות, כמו בהמות. אז הוא אומר, במה ניכר שאדם יש לו חלק מהעולמות העליונים, מהנבראים העליונים, בדיבור. הדיבור מבדיל אותנו למעשה מבחינת גשמיות העולם. הנקודה הזאת, זה צריך לדעת, הדיבור מאוד מאוד פועל. זה גם חלק מתיקון היסוד, שאנחנו אומרים במשך היום תיקון הכללי, מדברים עם השם, מבקשים, מודים, לפעמים עצובים, לא משנה, מדברים עם השם, אז הדיבור הוא פועל פעולות מאוד מאוד גדולות. לכן, על הנקודה הזאת, צריך פעם, פעמיים, שלוש ביום, להגיד, השם, באמת, גם אם אני עושה שטויות, וגם אם אני בינתיים מקבל חיות ממקומות של בלבול, טוב אמיתי זה רק להיות איתך. ורבי נתן כותב בהלכות הלכות, שהיצר הרע רואה שבן אדם מאוד מתחזק בזה, רואה שאדם מתחזק, אז הוא אומר לו, טוב, אתה רוצה לקבל חיות מהשם? אני לא כופר בשם. מה, אני אמרתי לך משהו נגד השם? אבל בוא תהיה חכם, קבל קצת ממנו, קצת ממני. מה הבעיה? אני גם לא אמרתי לך דווקא לעשות עבירות. יש מסעדה בתל אביב, יש הכשר של בית יוסף, או אפילו של הבדץ. תראה, הכל קשר שם, ומה, נחמד מאוד לשבת שם. כן, מה, יש מלצריות, נו, אז מה אם יש מלצריות?
יש מצריות, מה, סוף העולם, מצריות, ומה, החצאית קצרה? בסדר, אל תסתכל, אל תסתכל, תשתה יין, אבל אל תסתכל, תשמור את העיניים. תאכל טוב, תהנה, זה בדץ, זה הכל בדץ, מה הבעיה? מה, אתה לא יכול לשמור את העיניים? אדם, תעשה מסירות נפש. לך, תשתה בקבוק יין ותשמור את העיניים, אתה יודע איזה עבודה גדולה? מה הוא אומר לנו כל הזמן? הוא כל הזמן מפתה אותנו, וקבל גם ממני חיות. בינתיים, במציאות האמיתית שלנו, ודאי שאנחנו גם מקבלים ממנו חיות. שנהיה ריאליים, נהיה אמיתיים עם עצמנו. הלוואי שהיינו במצב, זה רבי שמעון שיצא ממנו. אבל עם כל זה, למרות שאנחנו מקבלים חיות ממנו, שלא נתבלבל לתת לו אמת במחשבה שלנו. זאת אומרת, שלא נחשוב שבאמת זה חיוב המציאות לקבל גם ממנו. רבי נתן כותב דבר נפלא בהלכות הלכות. הוא אומר שהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, הוא ברא אותה באופן כזה שיש לכל נשמה, יש לקדוש ברוך הוא לתת לה את כל השלמות של הטוב, של התענוג, של החיות, של השמחה, לא צריך מאף אחד אחר. אבל זה הבירור בעולם, זה הבירור שלנו בעולם. על ודאי שאנחנו עדיין לא במדרגה הזאת, כי זו מדרגה מאוד מאוד גבוהה לחיות אך ורק עם השם. אבל על כל פנים, שלא נתבלבל במחשבה שלנו. זה הכוונה, שבמחשבה שלנו לא נחשוב, כי זה מאוד, על זה אותו יהודי אמר לי אתמול, שעל זה הולך ללמוד פילוסופיה, סמך מם. להגיד לנו, לטעון לנו טענות, תשמע, לא, אל תהיה פנאט, אל תהיה פנאט. אני אומר לך שברחוב יש עוד מה לראות, ויש עוד מסעדות שאפשר להיות שם, ויש עשבים כשרים, זה לא, אין בזה שום סיב, אין בזה שום בעיה, על פי, הוא מפתה אותנו, מפתה אותנו. ודאי שאנחנו שם, ברור שאנחנו שם, אבל חשוב מאוד שאנחנו נדע, באמת, וזה התחלה, השור של כל תיקוני יסוד. זה לדעת שלקדוש ברוך הוא יש חיות, שמחה, תענוג לאין סוף זמן לכל נשמה ונשמה בלי שום חסרון, אפילו לא מיליארדית של החסרון, יש את כל זה לקדוש ברוך הוא. זה, למעשה זה הבקשה של דוד, של דוד המלך. אחת שאלתי אותה אבקש, שיבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזור בנועם השם ולבקר בהיכלו. השאלה פה שמדייקים, למה אמרת מילה אחת שאלתי? תגיד, שאלתי מאת השם, לחזות בנועם השם, לבקר בהיכלו, מה העניין של המילה אחת? אומר דוד המלך, אחת שאלתי, אחת ולא שתיים. אני רוצה את החיות בשלמות רק ממך, רק ממקור אחד, לא רוצה משתי מקורות את זה. זה העבודה שלנו. התחלת העבודה, זה כמו כל מה שהתברר לנו באמיתות המחשבה וההבנה שוודאי שיש את הדבר הזה. ודרך אגב, זה אחד הפירושים של ברכה שאנחנו אומרים אותה במשך היום, בורא נפשות רבות וחסרונן. שימו לב, בורא נפשות רבות וחסרונן. על כל מה שבראת, כל הבריאה, להחיות בהם נפש כל חי, ברוך חי עולמים. מה זה להחיות בהם נפש כל חי, ברוך חי עולמים? יש לך חיות לכל נשמה ונשמה לתת לה את חסרונה. זה אחת שאלתי, מעת השם. אז, אז הנקודה הראשונה של תיקון היסוד זה לדעת את ההבנה הזאת. אם נשאלת השאלה למה בדרך כלל ברוב הספרים מייחסים את העניין של היסוד לענייני הקדושה, לשמירת הברית וכן הלאה, מה הסיבה? מכיוון שהכוח המבלבל, שורש הכוח המבלבל את אחת שאלתי, זה התאווה הידועה. זה מאוד מאוד מבלבל, זה בלבול עצום. בדור הקודם זה היה כל חצי שעה היה מבלבל. בדור שלנו זה ירד לזה כל דקה וחצי, כל שתי דקות הוא מבלבל אותך באיזה בלבול חדש, באפליקציה חדשה שיורדת לעולם ואומרת בוא תטייל, יש היכלות שעליהם נאמר עין לא ראתה זולתך אלוקים, בוא תטייל ביכלות שלי, והשורש שלו זה התאווה הידועה. תשימו לב, זה מישהו אמר לי לפני כמה חודשים, אין היום פרסומת שלא יש, הבן אדם עושה פרסומת לחללית, אבל בתוך החללית איזה בחורה, חייב להיות, או ליד החללית. מה הקשר עכשיו בין זה לזה? כי היצר הרע משדר לנו כל הזמן, זה שידור ישיר, המדיה זה שידור ישיר מההיכלות שלו. הוא משדר לנו את הנקודה הזאת, גם לי יש חיות, והוא מתחיל מזה. זה היסוד, לכן
בכל הספרים הקדושים שכתוב שכל עבודת היסוד זה המלחמה בזה. אבל באמת המהות הכללית של היסוד זה האחת שאלתי לדעת את הנקודה הזאת. דבר שני זה הדיבור, הדיבור עם השם. ודבר שלישי, שזה נקודה מאוד מאוד חשובה, באמת הכוח של היצר הרע בעניין הזה, בכל הפיתוי שהוא מפתה אותנו, בפרט בתאווה הידועה, הוא כל כך חזק, הוא כל כך חזק, שבעצם אין אפשרות באמת, אין לנו אפשרות באמת לברר את זה. זה יותר חזק מאיתנו. וגם אם בן אדם ידע, אם יש לו איזו תקופה של שקט ורגיעה, זה לא בגלל שהוא תיקן את זה, בגלל שמרחמים עליו משמיים. זה פשוט לא, זה, ראוי שהוא כבר כל כך בעל איסורים, אז נותנים לו כמה ימים של שקט. אבל לא לחשוב שבאמת ביררנו את זה בתוכנו, את הנקודה הזאת. היו כמה צדיקים שאמרו שהם כבר ביררו את זה. כמו, הזכרנו קודם את רבי עקיבא, עומד הגמרא. שהוא היה מלגלג מהאנשים שלא שומרים את העיניים, מעוברי עבירה, הכוונה לא מתנהגים בקדושה. אמר את הגמרא בקידושין, יום אחד התחזה לו השטן כאישה יפה, והוא התחיל לרוץ אחריה, והוא ברח, הוא ידע לי, זה השטן, אז הוא ידע לרוץ טוב. הגיע לעץ דקל, טיפס עד לצמרת של הדקל. רבי עקיבא טיפס אחריה, זה לא ברור לך הגדרה, עד חצי הדקל. והתגלה לו השטן ואמר לו, לולא עקיבא אתה שמכריזים עליך בשמיים יזהרו ברבי עקיבא ובתורתו, הייתי מכשיל אותך עכשיו בדבר עבירה. אז באמת זה כוח מאוד מאוד עצום, ואנחנו בפרט בדורות שלנו עקבית דמשיחה מאוד מאוד קשה. אז הדבר הראשון, שתי נקודות ראשונות שאמרנו, זה הבירור בדעת והדיבור. להגיד לקדוש ברוך הוא, אני יודע שהטוב זה איתך. הנקודה השלישית זה ההתקשרות עם הצדיקים האמיתיים. כי הנקודה של ההתקשרות עם הצדיקים האמיתיים, בפרט בעניין של היסוד, זה מאוד מאוד מהותי. נסביר קצת למה. נסביר קצת למה ההתקשרות עם הצדיקים היא כל כך חשובה. אפשר לראות את זה למעשה, אפשר לקחת, ללמוד את זה מעולמנו, מהמציאות שלנו. לפעמים אדם עובר עליו, כל אחד מאיתנו עובר מה שעובר. מה אחד הדברים שהכי הרבה עוזרים לנו במצבים שאנחנו באיזה צמצום, בעוגמת נפש, בדכדוך, מה אחד הדברים שהכי חזק עוזרים לנו במצב הזה? נניח, זה נכון, אבל נניח שזה כבר עבודה, זה כבר מציאות שגם הוא לא יכול להתפלל. יש כזה מציאות, גם התפילה נלקחה ממנו. אתה יכול להגיד מה לי? מה? לבוא לשיעור. שנייה, חבר, תשימו לב שיש בזה נקודת פלא. בנקודה של החבר יש נקודת פלא. אם אנחנו נתבונן בזה, אנחנו נראה שלפעמים האדם בחושך כזה ובהסתרה כזאת, הוא אומר, וימש חושך, אני יכול להרגיש, אתה יכול למשש את החושך, לא רואה כלום. ולפעמים קורה מצב כזה, פוגשים איזה חבר, מתפתחת שיחת חברים, וזה פלא. זה תוך כמה דקות, האדם עכשיו בכלל בעולם אחר לגמרי. והפוך, דווקא בגלל שהיה בחושך יורדים כאלה דיבורים, וכזה דעת יורד, שלפעמים אנחנו בעצמנו מתפלים. פעם מישהו אמר לי, תגיד, אתה יכול להסביר לי מאיפה אני דיברתי? הייתי בשיח השיחה, פגשתי מישהו, רציתי לספר לו מה עובר עליי, סיפור אמיתי, ורציתי לספר לו מה עובר עליי, רק איך שראיתי את הפנים שלו, ראיתי שהוא הולך לספר לי מה עובר עליו. אני צריך להקשיב לו, אין לי מי לדבר פה. אומר, באמת עשיתי את זה, אומר, תוך כמה דקות, כאלה דיבורים יצאו ממני, אם הייתי יודע מה אני הולך לדבר, הייתי מקליט את עצמי. רק שאני אזכור, אני לא יודע מאיפה דיברתי את זה, ואני לא יודע מה דיברתי אחרי זה. אומר, ושנינו יצאנו. הנקודה של החבר, היא נקודה מאוד מאוד חזקה. עכשיו, נשים לב, בן אדם, פגש חבר, דיבר איתו, לפעמים זה 10 דקות, רבע שעה, חצי שעה, קיבלנו אור נפשי רוחני עצום. הלב משתנה לגמרי. איך זה קרה בכלל הדבר הזה? מה המהות זה, של זה? זה מה שכתוב, כל ישראל ערבים זה לזה, מעורבבים זה עם זה. הנשמות שלנו מעורבבות, אנחנו מרגישים אחד את השני. זה פעולה מאוד מאוד עוצמתית וחזקה. זה לפעמים אדם יכול להרגיש משהו של יהודי שקרה בצד השני של כדור הארץ, והוא בכלל אפילו לא יודע מזה, והוא מרגיש את זה. בלב שלו הוא מרגיש את הדבר הזה. היסוד הזה, זה אנחנו רואים, חווים את זה בחיים שלנו, בעולם שלנו. העניין של ההתקשרות עם הצדיק,
העניין של הקשרות היא בנויה למעשה על היסוד הזה. צריך לדעת כלל גדול, הנשמות, בפרט נשמות של צדיקים מאוד מאוד גדולים, הם לא עזבו את העולם שלנו, גם אחרי 120 שנה, גם אחרי פטירתם. הם פה, הם נמצאים איתנו פה בעולם הזה. כל הנקודה שאי אפשר לראות אותם, זה הכל. אין רשות לעין לראות, אבל הם נמצאים איתנו, הם פועלים איתנו. כתוב בזוהר הקדוש שהצדיק אחרי פטירתו פועל בכל העולמות יותר מאשר בחייו, ובפרט בעולם העשייה. אנחנו חושבים הצדיק נפטר, אז זהו, זה אין גוף. הגוף זה מלבוש, זה מלבוש שמאפשר לצדיק להתגלות בעולם, לכל אדם, כל נשמה. הנשמה לא יכולה להתגלות בעולם בלי המלבוש. אבל הצדיק הגיע לבחינה כזאת שהוא יכול לפעול את כל הפעולות, ויותר מאשר בחייו, הוא יכול לפעול את זה גם אחרי פטירתו. ולכן ההתקשרות עם הצדיקים, נתנו קודם את הדוגמה של העניין של החבר, שפתאום החבר יכול כל כך להעיר אחד לשני, להבין קצת מרחוק מה הצדיק יכול לפעול בשבילנו. עצם הודעה, אדם מדליק נר לצדיק, אדם אומר הרי אני מקשר את עצמי עם כל אחד לפי הרגשתו, עניינו, אין שום בעיה, אפשר להתקשר עם כמה צדיקים, אפשר גם להדליק נרות לכמה צדיקים. אין בזה, כל הצדיקים אהובים, ברורים, גיבורים, קדושים וטהורים. הם כולם רוצים לעזור לנו, ודרך אגב, רבי נתן כותב, הם מאוד שמחים לעזור לנו. יש להם שמחה מאוד גדולה לעזור ליהודי שרוצה עזרה. רק הם לא יכולים לשכנע אותנו. הם צריכים את ההתעוררות שלנו. צריך, זה נקרא התעוררות הדלטטה. ברגע שיש את ההתעוררות, הנשמה של הצדיק לא עוזבת אותנו. היא הולכת איתנו, ויש מקום בליקוטי הלכות, הלכות תפילת מנחה, הלכה זין, אות ה-NH, שם כותב רבי נתן, ואם אדם לא יעזוב את הצדיק, הנשמה של הצדיק לא תעזוב אותו, ואפילו ייפול לעבירות, כך אומר, ולמקומות מאוד לא פשוטים, אם לא יעזוב את הצדיק, כך אומר רבי נתן כותב, אם לא יעזוב את הצדיק, הצדיק יעלה אותו מכל המקומות האלה, ויעלה איתו ניצוצות של אור אין סוף, שאף אדם בבריאה לא היה יכול לעלות אותם, אלא זה די כאותו יהודי שנפל למקומות האלה. דווקא יכול לעלות את זה. לכן, הנקודה השלישית בתיקון היסוד, זה ההתקשרות עם הצדיק. שהיא כל כך מהותית הנקודה הזאת. איך אנחנו עושים את ההתקשרות? הדרך זה כפשוטו, הרי אני מקשר את עצמי להדליק נר לצדיק, ללמוד תורה של הצדיק, שיחות חברים בעניין של הצדיק, כל זה, זה בעצם מאיר בתוכנו את הנקודה של הצדיק, וככל שאנחנו יותר מחוברים עם הנקודה הזאת, לא ניפול לעולם. ובאמת זה פלא גדול שבסדרי הנהגת הבריאה, הכוח הכי גדול שהקדוש ברוך הוא נתן לבריאה להתקן, זה הצדיק. רבנו ארי כותב בעץ חיים שהצדיק ממוצע בין בורא לנברא. זה מה הכוונה הממוצע? זה דברים עמוקים, אבל בפשטות הוא מאיר את אור השכינה. זה מאיר את אור השם בעולם. לכן, הנקודה שקודם אמרנו, מדוגמה ונקודת החבר, זה להבין, כמו שעם חבר אנחנו חווים את זה ומרגישים פתאום שכל כך יכולים להתעורר, אז צריך לדעת, עם הצדיק ודאי וודאי זה יותר. לפעמים לא מרגישים את זה, אז לכן צריך לחדד ולחזק את הנקודה הזאת. ואז, והנקודה הרביעית זה העניין של כמה שיותר, עכשיו בתקופה הזאת בפרט, כמה שיותר לדבר עם השם. לא משנה באיזה אופן, אם זה תהילים, תיקון הכללי, ליקוטי תפילות, התבודדות, שחרית, מנחה, ערבית, לראות כמה שיותר לדבר עם השם, וגם, הרי אנחנו לפעמים יכולים לדבר, יכולים להגיד תהילים, יכולים, אבל לא, אין לנו מוח כזה עכשיו יישוב הדעת לכוון, לא משנה, גם אם לא מכוונים, העיקר שברגע שאפשר, אם יש אפשרות, פשוט להוציא תהילים, לא משנה, העיקר זה לדבר עם השם, למה? כי הבירור עכשיו, לפני
אנחנו מאמינים שאנחנו לפני הגאולה, לא יודעים בדיוק איך ומתי, אבל אנחנו מאמינים שבאיזשהו שלב אנחנו כבר לפני זה. מה שהמלחמה, המלחמה האמיתית היא כמובן מלחמה רוחנית. ואם נשים לב מה קורה, מה עובר עכשיו על העולם, נשים לב איפה, לראות, לזהות, למקד איפה המלחמה נמצאת, עיקר המלחמה היא בתוך הנפש שלנו, בעולם הרגש שלנו. זה גלים, זה גלים של חרדות, של פחדים, של עצויות, של דיכאונות, של הקפדות, של קינה, כל שנייה, אנחנו, רק האיסורים האלה מגיע, צריך כבר לגאול אותנו. זה איסורים נוראים ועצומים מה שעוברים. ואדם יושב, לא חסר לו כלום, יש לו אוכל, הכל בסדר, והוא בגיהנום. הוא מרגיש שהוא בגיהנום. כל רגע זה הצפות, הצפות רגשיות שמטשטשות אותנו מאוד. וכל יום אני מדבר עם אנשים, אני רואה איך כל יום מגבירים את הווליום של המלחמה הרגשית. למעשה, גם עכשיו אם נתבונן, גם כל המדיה, כל התקשורת, זה יותר מבעיה של צניעות, זה הבעיה של החרדתיות, מה שהם משדרים. חרדתיות, דיכאונות ועצבות, והם גם משדרים שזה המצווה של הדור. כל החרד יותר, כל מי שנכנס יותר לחרדות, הרי זה משובח. יש לו יותר חלק בגן עדן. אז דיברנו פעם, לפני כמה חודשים, הייתי באחד היישובים ביהודה ושומרון, אז תוך כדי שיחה, היה שם איזה יהודי, והוא השתתף, ראיתי שהוא קשור עם רבנו. אז החבר שישב לידו אמר לי, אתה יודע, זה אחד מהבכירים איפה אמר? באחד הרשתות, לא זוכר איזה, אחד הרשתות התקשורת, כאן או משהו כזה. אז ראיתי שאפשר לדבר איתו פתוח, אמרתי לו, תגיד, אתם, שמישהו בא לשדר אצלכם, יש לכם קורסים איך הוא מכניס את המאזינים והצופים בו לחרדות? אתם מלמדים את זה? אתם ממש מקצועיים בזה. אז הוא אמר לי, לא, אין לנו קורסים, אבל כמה ימים שהוא נמצא אצלנו כבר הוא מקבל את זה. זה כבר השראה, השראת המקום השראה עליו את הנקודה הזאת. אז מישהו שם, אחד המשתפים, הוא אמר, אני היום שומע את הצפצוף של החדשות של השעה 8 ויש איזה צליל, הוא גם אמר את הצליל הזה, הוא אומר, הצליל עושה לי חרדות כבר. אז כבר לא צריך לדבר אפילו, כבר מהצלילים אני נכנס לחרדות. אז הוא התחיל להגיד את הצליל, ככה זה היה, הוא התחיל להגיד את הצליל. אז מישהו אמר לו, בבקשה, אתה רחב עלינו, אל תגיד, אפילו אל תעשה את הצליל הזה. רק להיזכר בזה כבר אני נכנס לחרדות. זה, רואים, הם רק אומרים שהמזג אוויר מחר יהיה מעונן, הטון של הדיבור, זה נראה שכאילו הם מוסרים על, זהו, מחר העולם נגמר. זה, סוף העולם זה, במזג אוויר הם אומרים את זה, בטון. מה שהיה החורף האחרון? אמרו שיש סערה, מחכה סערה, בסוף עפו 3 שנים ברוח. אז זה מתחיל, אני אגיד לך, השידורי חרדתיות, אני קורא לזה תקשורת חרדתית. בגלל שהם נגד החרדים, אז זה הופך להיות חרדתי, מחרדי לחרדתי. זה או בתוכן, או בתוכן, מה שהם הולכים להודיע, ומה שיותר קשה זה הטון דיבור. איזה טון דיבור דרמטי, לפעמים הם מודיעים איזו ידיעה הכי טיפשית ושולית שיש בעולם, הם אומרים את זה, רק הטון דיבור זה חרדות. אז זה לדעת, למה אנחנו אומרים את זה? ללמוד מזה על דרכים של המלחמה הרוחנית. המלחמה הרוחנית היום זה להכניס אותנו למצוקות נפש. זה מה שהיצר הרע. על זה רבנו אמר, יותר משהיצר רוצה את העבירות, הוא רוצה את העצבות שבאה אחרי העבירות. זה לא שהסמך להם לא אוהב יהודי, הוא אוהב, אבל תהיה חרדתי. או מדוכא, או עם כעסים על כל העולם, שאתה רוצה להחריב את כל העולם. אם אתה כזה יהודי, הוא אוהב אותך. הכי בעיה שלו, שיש איזה יהודי שמח עם השם, יש לו אמונה, יש לו שלוות הנפש, את זה הוא לא יכול לסבול את הנקודה הזאת. העבודה פה, הנקודה פה, זה העבודה, צריך לדעת, זה הפנימיות היום של כל העבודה שלנו, בנקודה הזאת. לכן, אמרנו קודם, העניין של הדיבור עם השם, אפילו שאדם לא חושב, הרבה תפילות אנחנו אומרים, אנחנו בכלל לא יודעים מה אנחנו אומרים, הפה ממלמל. אבל מה? אבל צריך לדעת, אף על פי ש... ודאי, לכוון זה יותר גבוה, ודאי, אבל לפעמים יש מצבים שאנחנו לא יכולים לכוון, עצם הדיבור, מה הוא עושה? הוא בונה חומה על המוח.
לפחות ברגעים האלה לא נכנסו מחשבות והרגשות חרדתיות של הקפדות, של דיכאונות. לפחות זה לא נכנס בו בזמן הזה. הבני יששכר כותב שבזמן התנאים היה מלחמה גדולה כנגד היצרה. היו מלחמות רוחניות. הוא אומר, לכן הם כל היום היו אומרים דברי תורה. לכן זה תורה שבעל פה. הוא מסביר שהשורש והמהות של התורה שבעל פה זה שידעו הרבה הרבה דברי תורה בעל פה, כי בכל מקום יגידו דברי תורה וזה שומר עליהם, היצר הרע. היה מלחמות רוחניות לא פשוטות. זה לא היה להם קל, אף פעם לא היה להם ישראל קל. תמיד היצר נלחם בכל הכוח שלו. אז הנקודה הזאת זה שומר עלינו. והיום צריך לראות איך במשך היום, אם אדם בעיסוק, בסדר, אז הוא צריך לעסוק בענייניו, אבל ברגע שיש זמן פנוי, או לדבר עם השם, לא משנה איך, או לדבר עם חבר, שיחת התחזקות, או לתפוס את הלימוד. זה למה? כי ברגע שאדם נשאר ככה חשוף, הוא לא עושה שום דבר, איך היצר אוהב את הזמן הזה. כל המכון כושר זה לזמן הזה, זה כל התרגילים של שיטת אגרוף תאילנדית חדשה, זה לתפוס את האדם ברגע שהוא פנוי. ברגע שאדם פנוי הוא מתחיל לזרוק בנו את כל החיצים. מישהו סיפר לפני כמה ימים, הוא אומר, אני שמתי את הראש לעשר דקות, עבד קשה והיה במאמץ, רציתי עשר דקות לנוח והייתי צריך להמשיך הלאה. הוא אומר, אתה יודע מה הוא עשה לי בעשר דקות האלה? לקח אותי כבר לכל כדור הארץ, כבר בדמיונות שלי כבר בתאילנד הייתי, כבר פתחתי שם חסידות, רציתי להיות איזה אדמור שם בתאילנד. הוא אומר, זה תוך כמה דקות. למה? כי זה עוצמה של, זה עוצמה של מלחמה מאוד מאוד גדולה, כי כנראה אנחנו לפני הגאולה, אז לכן זה כזאת עוצמה של מלחמה יש. לכן העניין של הדיבור עם השם זה שומר עלינו שלא יזרוק עלינו את החיצים שלנו. בכללות, וזה הנקודה הרביעית. הנקודה החמישית כמובן זה, גם זה מלחמה וזה קשה מאוד, אבל אנחנו על כל פנים צריכים לדעת כמה שיותר לשמור את העיניים. השמירת עיניים זה דבר מאוד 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 גדול. אי אפשר לתאר כמה צער נכנס לנו לנפש שאנחנו לא שומרים את העיניים. זה אין סוף צער נכנס לתוך הנפש של האדם. ברגע של האדם. לא לשמור את העיניים כי אנחנו צדיקים. זה לדעת. בדור שלנו מי ששומר את העיניים בגלל שהוא צדיק, הוא יקבל שתי סתירות ויראו לו אחר כך הרבה יותר. לשמור את העיניים כי אנחנו כאלה פושעים שברגע שאני מסתכל אני את כל הרחוב אני שורף בתאוות שלי. לכן צריך לשמור את העיניים. שאדם ישמור את העיניים מרוב שהוא יודע כמה הוא בעל תאווה, לכן שישמור את העיניים, לא בגלל שהוא צדיק גדול. זה שמעתי מאדמור מפוריסו לפני למעלה מ-30 שנה. הוא אמר, מי שישמור את העיניים והוא חושב שהוא צדיק, הוא אומר, העץ הרע יודע איך לטפל במקרים האלה. זה לשמור את העיניים כי אין ברירה. אם תראה מישהו שלא שומר את העיניים, אל תדון אותו לקו חובה. הוא לא פושע כמוך, תבין. אתה חייב, אתה עם השיגולות שיש בתוכך, אתה חייב לי... הוא פשוט יותר זה, יש לו, הוא יותר צדיק ממך, יש לו שמה יותר קדושה ממך, אז הוא לא חייב כל כך כמוך. זה באמת נכון. מה? זה באמת נכון. מה, אני אמרתי? אתה יודע שאני סתם באתי לדבר? בשדה של מוקשים, השיגים זה שדה מוקשים. זה נכון מאוד, זה נכון מאוד. ואתמול בערב מישהו אמר לי, הוא בן הדור שלנו, אז הוא עובר את כל הדבר הזה, אז הוא אמר לי, תראה, איך אפשר להחזיק מעמד בכל זה? אמרתי לו, תראה, תשובה להגיד לך, אני לא יודע. כי גם לי אין תשובה איך מחזיקים מעמד. אבל מה? אבל הקדוש ברוך הוא מחזיק אותנו. זה באמת נס, זה נס שהקדוש ברוך הוא מחזיק אותנו. אבל אפשר להתחזק בנקודה של הנס שאנחנו רואים, הרי אנחנו יודעים שכוחות היצר הרע והטומאה רק הולכים ומתגברים ומתעצמים. ואחד המשרתים שלהם זה הטכנולוגיה משרתת אותם. גם אם יש דברים טובים בטכנולוגיה, אבל ודאי שזה גם זה חלק מהרמומיות. זה להתלבש וזה. אז אנחנו רואים בכל מקום, בכל אתר, התאומה רק הולכת ומתגברת. ונראה פלא. והתשובה הולכת ומתעצמת. ואף אחד לא יכול להסביר את הנקודה הזאת.
זה, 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 זה ממש פלא, ככל שמתגברת התאומה, כנגד זה מתגברת התשובה. ולכאורה, זה הכי לא הגיוני בעולם. מה, מה, מה הקדוש ברוך הוא עושה? כתוב בגמרא, במסכת עבודה זרה, שלפני ש, שבאים גוג ומגוג. אז ככה לשון בגמרא, הוא שואל אותם על מה באתם. לא, לא ברור בגמרא, בכוונה, הגמרא אומרת את זה בלשון כזאת, לא ברור מי שואל אותם, הוא שואל אותם על מה באתם, אז הם אומרים לו על השם ועל משיכו. אז הגמרא אומרת מיד הוא עוזב את הכל והוא הולך אליהם, מצטרף אליהם. זה הבירור לפני הגאולה. מי מצטרף אליהם, מי לא מצטרף אליהם, זה בירור. אז הגמרא שואלת, מה הקדוש ברוך הוא עושה בזמן הזה, שיש את כל זה? אז הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא צוחק. צוחק, יושב בשמיים ישחק למו. למה הוא צוחק? הוא אומר, זה, הרי מי שמורד בשם, בן אדם שמורד בשם, הוא הופך להיות אחד חלקי מיליון היתוש. הוא אפילו לא יתוש. והם עושים ככה עם הכנפיים, אנחנו מורדים בשם, אנחנו נלחם בשם. זה, יש צחוק יותר גדול מזה. אתה מבין, זה בא איזה אכבר קטן לחבורה של הריות, ואומר להם, אני עכשיו הולך ללחם איתכם. הם מסתכלים, שגה אחת, הוא כבר לא קיים בעולם. אז על מי, באים למרוד בשם. זה, יש, אין זה. אבל הקדוש ברוך הוא, ודאי שכל ההנהגה זה בשבילנו. זה הבירור שלנו. אם נתבונן, מצד אחד בחיצוניות הוא נותן לתאומה להתפשט, להתעצם בעולם כביכול, כי לכאורה זה נראה בלי סוף, רק מקבלים עוד השפעות ועוד כוח ועוד... ובתוך זה, מה זה הצחוק של הקדוש ברוך הוא? מה הוא עושה? הוא נותן בלב שלנו לחזור בתשובה. זה הצחוק. שכמה שמגבירים את זה בחיצוניות, בפנימיות, נשמות ישראל רק מתחזקות בתשובה. זה סיפר לי בחור מתל אביב, לפני כמה חודשים, בשיעור, אז אמר לי, זה היה, אומר לי, אתה יודע איזה נס היה לי? אמרתי לו, מה קרה? אמר, הייתי במסיבה, זה חלק מהחיים. אמר לי, הייתי במסיבה בנמל תל אביב, בארבע לפנות בוקר פתאום נזכרתי שזה הושענא רבה, זה היה בשנה רבה השנה. נזכרתי שזה הושענא רבה ויש הקפות וזו תפילה מאוד חשובה. נבהלתי, אמרתי, אני אחר לתפילה. אמרתי את זה לחבר, והוא גם כן נבהל יחד איתי. יצאנו בריצה, בריצה שלא נפסיד את, התחלת התפילה. זה היה בצפון תל אביב, והמניין הוא בדרום תל אביב. צריך לחצות עכשיו את כל תל אביב. עכשיו, אתם מבינים באיזה עולם הוא היה? עכשיו, זה מסיבה מתחילת הלילה. וכולל חומרים, חומרי עזר זה נקרא, במשרד החינוך הוא מספק חומרי... אני רוצה להגיד, מסיבה זה כבר כולל את כל הזמן. בדרך, אומר לו, תשמע, איך ניכנס ככה לתפילה? אנחנו חייבים לטבול. נכנסו לים, טבלו בים, רצו לתפילה. אחר כך מה הוא ספר לי, הבחור? ואיזה תפילה הייתה לי, איזה סייעתא דשמיא שנזכרנו. אומר, עשינו את כל ההקפות, חבטנו בערבה, איזה התעוררות הלב הייתה לי. אז אמרתי לו, תגיד, בשביל לקבל התעוררות הלב צריך ללכת למסיבה בנמל תל אביב? אולי, אני, לא יודע, אולי כבר יהיה איזה חיוב, לא יודע. מי שרוצה... אבל זה פלא. מה הוא נתן להם? מסיבה, סמים, הכל, קחו את הכל, תראו, אני פותח לכם את זה בחינם, אני מוכן לשלם לכם כסף, רק תבואו והולכים, מה יעשה הנער ולא ילך? הוא ילך. בתוך המסיבה, הקדוש ברוך הוא צוחק. נותן לו בתוך הלב לזכור שיש תפילת שחרית של הושענא רבה. מה מסתבר שכל הלילה הפך להיות? ליל הכנה לתפילה של הושענא רבה. זה רק בורא עולם יכול לעשות כזה דבר. זה, אין צחוק יותר, גדול מהדבר הזה. סיפר לי, ידיד טוב שלי, אבל אומר לי, הייתי אצלו, ביקרתי אותו באלול, אז הוא אומר לי, תשמע, אני בצער מאוד גדול. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, שלושה בנים שלי, אני מכיר אותם, הם מאוד זה, אנרגטיים, הם אש. הם נוסעים למסיבה בזה, באירופה, מסיבת טבע הכי גדולה באירופה. אז הוא אומר לי, מה אני אעשה? אמרתי לו, תראה, אתה צודק, אבל מה אפשר לעשות? רק להתפלל, רק תתפלל אליהם, מה אנחנו יכולים לעשות? אמרתי לו, אני אעזור לך, אני מכיר אותם טוב. אז אמרתי לו, אני אעזור לך גם כן בתפילות. נסו, זה היה, המסיבה הייתה בתתוו, תתזיין באלול, בקרואטיה. הם סיפרו, והם לא מתביישים להגיד, זה משהו, זה, כאילו, כלל אירופאי, כלל עולמי, המסיבה הזאת, מכל העולם באים. בסדר, באמת התפללנו עליהם, בשבת, באומן, לפני ראש השנה, בצהריים, פתאום מישהו אומר לי, הייתי בחדר, מישהו אומר לי, באו לבקר, באו מחפשים אותך.
יצאתי מהחדר, שישה מהמסיבה הגיעו, כולם מוארים באור כזה גדול. אחד הבנים שלו בא עם בחורה, שומרת תורה ומצוות, אומר, הכרנו במסיבה, אנחנו מתחתנים, וזה, עכשיו הם מתחתנים, בעזרת השם, בית יהודי, זה, שומרת תורה ומצוות. אמרתי לו, תגיד, אמרתי להם ישר, זה היה מעשה מעבדת בת מלך, איפה מצאת אותה? בארמון שלה לא טוב, במסיבה בקרואטיה. אז הם התפללו איתנו בראש השנה, אז רציתי לעקוץ אותם. אז היה בליל שבת, היה הרבה ריקודים ושירים ושמחה. אז אני באתי לעקוץ אותם, אמרתי להם, תגיד, איפה יש יותר חיות ושמחה? פה או במסיבה? הם הסתכלו אליי כאילו אני הטיפש הכי גדול בעולם. הם אמרו, תגיד, על מה אתה מדבר? פה יש אור, שם זה בכלל חושך. ככה הם אמרו לי, זה יתרון האור מן החושך. אז זה יושב בשמיים ישחק למו, הנקודה הזאת, זה יושב, הוא אומר ליצר, תפתח את הכל, כך, את כל הכלים שלך תיתן, ובבית הבליעה שלך אני אחזיר את הבנים שלי בתשובה, בתוך הבית בליעה שלך, וברוך השם רואים את זה, עכשיו אנחנו רואים את זה ממש בעיניים שלנו, את הנקודה הזאת. לכן, לא לדאוג לעם ישראל, רק להתפלל על עם ישראל. כי אם יש מישהו צריך ללכת לאיזשהו מקום, אז אין מה לעשות, זה משמיים, הוא חייב ללכת לשם, יש שם בבירור. רק להתפלל שיחזור בשלום, שלא ייפגע. וגם לזה רואים אין סוף ניסים בנקודה הזאת. אז זה הנקודה של היסוד. נגיד עוד כמה מילים על הנקודה של השבוע הבא, שזה נקודת המלכות. מהי עבודת המלכות? זה נצח שביסוד? יסוד שבנצח? נצח שביסוד. זה לא היום היסוד שביסוד? לא, מחר בערב. מחר בערב זה יסוד שביסוד? מחר בערב זה יסוד שביסוד, היום הפטירה של הרמח"ל. כן. אז שיכול להדליק לו נר, שידליק לו נר. קודש הקודשים. אז רבינו נחמן הקדוש, הוא חזה את ה... רבנו ודאי, וזה לא רק רבנו. רואים אצל כמה צדיקים שהם ראו ממש אחד לאחד את כל מה שקורה בדור שלנו. אז זה המלחמה בשלום? כן. אבל מה, ליתר עלי, אם דיברתם על הנקודה הזאת, יש מאמרים של אחד מזקני ברסלב בדור הקודם, רבי דליה קנינג, יש לו סדרת ספרים של השיחות שלו, זה נקרא, אם אני לא טועה, קוראים לזה פי צדיק. היה אדם מאוד גדול, רבי דליה, היה צדיק מאוד גדול, ובאחד הספרים שלו הוא מביא מאמר שהוא קיבל, הוא היה, רבי דליה עצמו קיבל מרבי אברהם שטרנהרץ, שהיה נכד של רבי נתן, ורבי אברהם קיבל מרבי נתן, לא הוא קיבל מרבי נתן, הוא קיבל מתלמידי רבי נתן. על כל פנים זה עבר מדור לדור, מרבנו לרבי נתן, לתלמידיו, לרבי אברהם שטרנהרץ ולרב גדליה. הסיפור הזה שהוא כותב את זה, זה כתוב בספר פי צדיק. הוא כותב שכשרבנו היה באומן, סליחה, כשרבנו היה בארץ, הוא היה במירון והוא היה לילה שלם במירון, זה רבי שמעון, וראו שהוא היה בדבקות מאוד גדולה ואף אחד לא ידע מה כן היה. אחר כך רבנו גילה שרבי שמעון התגלה אליו ושאל אותו, מי אתה? ראה אור גדול, אז שאל, מי אתה? אמר לו, אז במאמר של רב גדליה כתוב, הוא אמר לו, מי רון? ככה הוא פנה לו, אז רבנו אמר לו, אני רון. אז מדברים על זה, מה הוא שאל ומה הוא ענה לו, זה לא לגמרי ברור. אחד הפירושים, ובדרך כלל מה שמפרשים, שואל אותו, מי יהיה כזה שמחה בעולם? מי רון? מי נותן כזה שמחה בעולם? הבן אמר לו, כן, אני אחראי על השמחה בעולם. ואז היה שם הסכמה שבין רבנו ורבי שמעון, שהם שניהם יעסקו בתיקון כל נשמות ישראל עד בעת משיח צדקנו. זה היה של מירון ואומן. לכן המלחמות, רואים, כל העולם נלחם על מירון ואומן, שלא נגיע. אז הם לא מבינים שאם אנחנו לא מגיעים, הרי הצדיקים עוסקים בתיקון הנשמות, בין אם אנחנו מגיעים בין אנחנו לא מגיעים. רק מה? אם אנחנו לא יכולים להגיע, אז הם יבואו אלינו. אז ראו בשנה שלא היה את הראש השנה באומן, בכל מקום ראו מה שרבנו הגיע, זה מה שהיה, כל מקום הרגישו את הנקודה הזאת. אבל רצינו להגיד איזה חידוש, ידיד טוב שלי,
אתמול סיפר לי, עכשיו, צריך להגיד דבר בשם מומרם, רבי שמעון קוראים לו, אמר לי חידוש מאוד יפה, הוא היה בשדה, והוא חשב על השיחה הזאת של ההתקשרות של רבנו עם רבי שמעון, ואז פתאום נפל בדעתו כמה ימים יש בין רבנו, בין רבי שמעון לרבנו. מה הכוונה? רבי שמעון, ההילולה זה י' ח' באייר, ל"ג בעומר זה י' ח' באייר. רבנו כידוע זה י' ח' בתשרי. כמה ימים יש מ... י' ח' באייר ל-י' ח' בתשרי? אתם יודעים כמה ימים? 148 בדיוק. 148 ימים בדיוק יש. הוא הלך מיד, הוא יצא מההתבודדות, הלך לספר את זה, יצא 148. אני לא האמנתי לו, ישבתי איתו במשרד שלו וספרנו. צודק. אז היום אמרתי לו, התקשרתי לו, אמרתי לו, זה חידוש נפלא. אז אמר לי, בוא נגיד לך עוד חידוש ירדתי בהתבודדות. הוא אומר, הוא הולך עם הנקודה שכל הקשר של כל תיקון העולם, על פי המכתב הזה, המאמר, זה רבנו ורבי שמעון. אז הוא אמר לי, מה הגימטריה של ליקוטי מוהר"ן? בדיוק שמעון. ליקוטי מוהר"ן זה בדיוק שמעון. 466? כן, 466, בדיוק, 466. אבל לא האמנתי לו. בדקתי, אמרתי, אני לא מאמין לך, בדקתי. אני גם בדוקר. אז הנקודה של עבודת המלכות, שזה בעצם ממוצאי שבת עד שבועות, שזה שבוע הבא, עבודת המלכות, מהי בעצם עבודת המלכות? עבודת המלכות, כתוב בזוהר, שהמלכות דלת לה מגרמי, אין לה מעצמה כלום. מה הכוונה אין לה מעצמה כלום? הכוונה זה למצבים ולזמנים שאין לנו שום טעם וריח ברוחניות. לא מרגישים שום דבר. ברגע שהקדוש ברוך הוא מאיר לנו את האור שלו, אז זה בחינה, משכני אחריך ונרוצה, הביאני המלך אחד הרב. אדם רץ אחרי השם, כשאדם מרגיש אור בלב, מי לא ירוץ? ודאי שכל אחד ירוץ אחרי השם. אדרבה, אנחנו רוצים שכל הזמן יאיר לנו ושנזכה לזה ושנהיה תמיד בחדרי השם. אנחנו רוצים את זה, ודאי שאנחנו רוצים את זה. אבל צריך לדעת שלא לפי בקשתנו, יש זמנים שהקדוש ברוך הוא יודע מצד התיקון שלנו, האדם חייב לעבור מצב שהוא לא מרגיש שום דבר. זה היה תקופה, כל אחד זה קורה, חודשיים, שלושה, כל בוקר, הוא קם ב-4 בבוקר, זה מקווה, שחרית, הוא מרגיש שהוא ורבי שמעון מתקנים את העולם. אחרי תקופה כזאת של חודש, חודש וחצי, לא משנה כמה זמן, הוא קם בבוקר, עכשיו הוא הולך לישון, הוא יודע שמחר הוא קם ב-4 לתקן את העולם, שיהיה תיקון העולם עם רבי שמעון. פתאום הוא קם ב-8:30-9 בבוקר, גם כזה בחסד, והוא הכין בלילה, הוא הכין את התפילין שהוא מיד זה, ייקח אותם וירוץ למקווה. הוא מסתכל על התפילין, הוא לא זוכר אפילו מה זה הקופסאות האלה. אפילו זה הוא כבר נעלם לו לגמרי. לוקח קצת, מודה אני, הוא רואה זה, יש נטלה, למה צריך את הנטלה? מה זה? הכל מסתלק מהזה. פתאום האדם נשאר במדבר. זה המלכות, זה השכינה, זה הנשמה, דלת לה מגרמי. אין לאדם כלום. זה עבודת המלכות. עבודת המלכות זה העבודה לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא גם בזמנים האלה שאנחנו לא מרגישים שום דבר. בעצם, הרבה כתוב בספרים הקדושים, רבנו ורבי נתן הרבה מעריכים בזה, שעיקר ההתחברות וההתקשרות של נשמות ישראל עם הקדוש ברוך הוא זה דווקא מכוח הזמנים האלה. למה? כי יש בזה, מתגלה בזה נאמנות מאוד גדולה לקדוש ברוך הוא. כי כשיש לנו אור, ואנחנו רוצים שיהיה לנו תמיד אור, אבל כשיש אור, נבין שהאור מסייע לנו. הוא מושך אותנו. כשאדם יודע שהוא, עכשיו הוא יגיד תהילים, הוא מרגיש, אני הולך להרגיש את הרגשות הכי טובות בעולם, מי לא יגיד תהילים? בדיוק שנגיד תהילים. ולימוד התורה, שיש נפתח אור התורה, רבנו אומר, זה הנועם הכי גדול שיש בבריאה, זה להרגיש את נועם התורה. אבל ודאי שאנחנו רוצים את זה ומתפללים על זה ומשתדלים בזה. אבל בגלל שצריך לעבור זמנים שלא מרגישים שום דבר, בזמנים האלה, שאנחנו לא מרגישים שום דבר, לא ליפול מדעתנו, לדעת, יש כזה זמן, יש כזה שלב, שהאדם לא מרגיש שום דבר, ומה שהוא יכול לעשות שיעשה. לא משנה. לפעמים כל מה שנשאר לאדם זה לא להתאבד, אז זה, לא משנה, זה התיקון שלך עכשיו, רק להחזיק מעמד בנקודה הזאת. אבל זה מתגלה פה קשר
וחיבור מאוד עמוק של הנשמה עם הקדוש ברוך הוא דווקא מעבודת המלכות. לכן כל שלמות העבודה של האדם בעולם הזה זה העבודה, זה הבחינה של העבודה במלכות. ולפעמים לא רק זה שהאדם לא מרגיש שום דבר, אלא דואגים לשלוח לו מיילים. העניין של מיילים ופקסים זה הרבה יותר רוחני מהטכנולוגיה. זה כבר הרבה זמן אנחנו מקבלים מיילים. מקבלים מיילים שם. יש מיילים שאומרים לבן אדם, לא רוצים אותך. אתה דחוי. לא רוצים אותך. הייתי כתוב, בגמרא מסכת ברכות כתוב, שהצדיק שעבר את בירור המלכות, אולי יותר מכל הדורות, זה דוד המלך. כל העניין שלו זה המלכות שבמלכות, תיקון המלכות בעומק, בפנימיות שלה. אז בגמרא במסכת ברכות כתוב שכל הזמן היה לו חלומות לא טובים. הוא חלם חלומות לא טובים. אומר רבי צדוק, מה זה חלומות לא טובים? מה הכוונה חלומות לא טובים? מה הוא ראה? הראיות? מה הוא ראה בחלומות? אז הוא אומר דבר נורא, הוא אומר שהיו מראים לו כל לילה שכל העבודה שלו וכל המציאות שלו לא רצויה בשמיים. הוא היה צריך להסכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא שהוא לא רצוי בשמיים. הוא היה עושה את הבת חלום כל בוקר, דוד המלך. זה היה שיא התחיות, שיא ההסתרה, ובתוך זה, מה הוא עשה? הוא חיבר את התהילים. בתוך כל המציאות הזאת. העבודה של המלכות זה שאנחנו מבינים שיש הנהגה כזאת, יש בזמנים מסוימים, לא מרגישים שום דבר, ואז עושים מה שאפשר. מה שאדם יכול לעשות באותו רגע, שיעשה באותו רגע, אבל להישאר נאמנים לקדוש ברוך הוא. אני נשאר באמונה, השם, אין לי לאן ללכת, אפילו שכביכול מראים לאדם, זרקתי אותך, לא רוצה אותך, אתה כבר מעצבן פה. דוד המלך הסתובב מתחושה 70 שנה שהוא רק מעצבן למעלה כבר, הוא עושה כבר זה, ברגיז כל מה שהוא עושה. זה היה מדי פעם בפעם מתהפך לחיות גדולה מאוד, אבל מיד אחרי זה לוקחים לו את זה, מחזירים אותו לתוך הבחינה הזאת. וזה כל תיקון הבריאה בעצם זה עבודת המלכות, זה לעבוד את הקדוש ברוך הוא גם כשאנחנו לא מרגישים שום דבר, וזה נקרא הנקודה הפנימית של הנשמה היהודית. לכן חז"ל אומרים שלעתיד לבוא יש סעודה של לוויתן. סעודה של לוויתן זה התגלות כל סודות התורה, וזה אורות עצומים ונוראים מה שיהיה בסעודת לוויתן. ובסוף הסעודה ישאלו מי נושא כוס של ברכה. אז אברהם אומר, אני לא יכול כי יצא ממני ישמעאל. יצחק אומר, אני לא יכול כי יצא ממני עשיו. יעקב אומר, אני לא יכול לנשיא לך שתי נשים. כל אחד יש לו איזה חסרון. עד שבא דוד המלך ואומר, ולי נאה ולי יאה לברך בסעודה של לוויתן. וכולם שמחים ומקבלים, ודוד המלך יגיד את ברכת המזון, הוא יברך בברכת המזון. רבותיי, נברך, זה יגיד דוד המלך. אז שואלים על זה שאלה. אברהם אומר, אני לא יכול... דווקא ברכת המזון? זה, לינה, כן, זה, כוס של ברכה זה הכוונה לברך עם כוס בברכת המזון. זה ברכת המזון, לא מה שאנחנו, זה כתוב שכל העולמות הרוחנים התגלו בתוך הסעודה הזאת. אז אומרים, למה אברהם לא, אברהם יצחק לא יכלו? כי הם, יצא מהם ישמעאל ועשיו. דוד לא יצא אבשלום? מה דוד, אלא כתוב שלמה דוד יברך בסעודה של לוויתן? כי הוא עבר את בירורי המלכות שבמלכות, את עומק המדבר באופן כזה, ונשאר הכי נאמן לקדוש ברוך הוא. ומה הנאמנות שלו? שגם שהוא עשה את השטויות הכי גדולות, הוא לא נפרד מהקדוש ברוך הוא. פעם סיפרנו את זה, אחד מזקני ברסלב לפני הרבה שנים, הוא אמר לי, זה חידוש. כתוב, אנחנו אומרים בתהילים, בהלל, ואני אמרתי בחופזי כל האדם כוזב. אז שואלים, מה דוד התכוון שהוא אמר ואני אמרתי בחופזי כל האדם כוזב, ומה הוא התכוון? זה היה פעם שהוא ברח משאול, ושאול היה עם 3,000 לוחמים, והוא היה לבד, והוא הקיף גבעה, גבעה לא גדולה, זה נקרא גבעת הקהילה, זה נמצא דרומית לחברון, פעם הלכנו לחפש את הגבעה הזאת. רצינו לראות... הזיפים שמה? גבעה, כן, גבעת הזיפים. לא, כן. אז שם זה גבעה, אומנם לא, זה לא ודאי, אבל הערכה זה שזה בגבעה הזאת, היא לא גדולה, ראינו את זה, היא גבעה לא גדולה, ושאול כיתר את זה, דוד המלך היה שם לבד על הגבעה, ושאול חיכה לה, יהיה קצת אור, עולים והורגים אותו. זהו, אין פה זה, אין פה מה לעשות. ודוד המלך אומר, ואני אמרתי בחופזי, בשעה שברחתי,
כל האדם, שמואל הנביא, כוזב. למה הוא כוזב? הוא אמר שאני אהיה מלך. הנה, הורגים אותי, אני לא אהיה מלך. אז כזה, נכנס לכזה קטנות וצמצום, אז אמר את הדיבור הזה. באמת, מה שהיה, היה נס. כי פלישתים תקפו באיזשהו מקום, וזה היה פיקוח נפש, שאול המלך היה חייב ללכת לזה. חייב ללכת להציל את המקום מהפלישתים, וככה ניצל דוד המלך. אז אמר לי, אחד מזקני ברסלב אמר לי, שמחה, אז אמר לי, לכאורה, זה שדוד המלך נפל לצמצום הזה, אנחנו מבינים, נכון? אפשר להבין, באמת זכות על דוד המלך אפשר. האדם רואה שהולכים להרוג אותו, נפל לקטנות, מי לא יפול לקטנות? בסדר, יש לנו עין טובה, לימוד זכות על דוד המלך. אבל אמר, לא קשה לי על זה שהוא נפל לקטנות הזאת. מה קשה לי, אמר לי? מה עשית מזה תהילים? למה כתבת את כל הירידות שלך, את כל הקטנויות שלך, למה כתבת את זה בתהילים? תהילים, שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. אז אמר דבר נפלא, הוא אמר שלעתיד לבוא, וזה השיג דוד המלך, כל הקטנויות שלנו גם הם יתהפכו להיות שירות ותשבחות. אפילו אם חס ושלום אדם עושה את השטויות הכי גדולות בעולם, ברגע שהוא חוזר בתשובה והופך את זה בעצם להתעוררות של תשובה, אפילו הקטנות הזאת ואפילו העבירה הזאת הופכת להיות שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. זה הבחינה של דוד המלך, זה עבודת המלכות, להפוך כל פירוד לחיבור. יהיה רצון שנזכיר. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.